הקרדשיאן זה אולי המשפחה הכי חזקה באינסטגרם העולמי, אבל כאן אצלנו יש משפחה שנותנת להם פייט, הריידמנס. מי שמתפקדת כמנוע מאחורי העסק של הריידמנים היא האישה הראשונה והרוח החיה של הפמיליה, המאושרת ניקול. תשלח מייל ללואי שיתפור 11 תיקי קוטור. רק בשנה האחרונה היא פתחה חשבונות אינסטוש לשני הילדים שלה, מישל בת החמש וריצ'רד רק בן שנה. כן. יש לך זמן לה? רוח, מה זאת אומרת? אחד פה לפתוח לו ואחד לא מוכנה לזה. פתחתי לשניהם שלא היה קינת אחים. אז ריצ'רד כנראה לא ממש מעלה עדיין תמונות בעצמו, אבל אחותו הגדולה דווקא חזקה בתחום. אבל היא אומרת, אמא, אני רוצה שיהיה לי מיליארד עוקבים. גם התחילה מוקדם יחסית. תאר לך כשאינסטגרם, כשהיא תהיה בת 20, מה יהיה באינסטגרם? זה יהיה לה מיליארד כבר, אין בעוד 20 שנה. פחות. השם, אין פורת יוסף אמן אינשאללה. בינתיים הולך להן טוב. ניקול ומישל מועמדות לפרס האינסטגרמית של השנה, בתחרות השנתית של אתר עכבר העיר. כן, הבנתי כזה, כי ציפיתי אוסקר, משהו, גולדן גלובוס, משהו כזה, אבל בסדר, דבר העיר. את לאט, ניקול. לאט, לא, אין, גם את רומא לא בנו ביומיים, אז שלב, שלב. התחרות קשה, ובין המועמדים יש גם כמה פנים שניקול מכירה היטב. יש לנו פה את, יש לנו פה את לאה שנירר. כמה? חברה שלך. עם חברים, כן. ניקול ולאה כיכבו יחד על המסך בעונה הראשונה של מאושרות, אבל לא סיימו את העונה ביחסים כל כך טובים. עד היום כנראה שלא עשו סולחה. את יודעת, יש משהו שאצלי פוסל בן אדם בשניות, קוראים לזה רוע וריחולים. חכמה. אז אמרנו שלאה שניר מתחרה, זה משהו שמאיים עליי? כן. על לאה שניר אין לי תגובה, אני מבין. כן. לגבי שאר המתמודדים, ניקול יותר רגועה. כמה יש למאיר אדוני? יש לו פה 1146 לייקים על הפוסט הזה של מאיר אדוני. הבת שלי עושה את זה בשבוע הראשון שהאינסטגרם שלה קיים. אני נלך, יש כמעט 2000. כאילו לאיזה. למישל. למישל, סליחה. עכשיו רגע. הנה, אבל תסתכלי. עד 8200. יופי. מה אבל, כאילו, מה זה כמות לייקים מעליבה שאת כאילו מוחקת את הפוסט ולא רוצה לראות? אין כזה דבר שאני מוחקת את הפוסט. יש פוסטים, תלו, אם אני שמה תמונה שלי, אז כמובן 8,000, 9,000, 10,000 לייקים. אם אני שמה תמונה שהיא לא שלי, שהיא נוף או משהו כזה, אז כמובן שזה פחות. בוא נגיד ככה, אנשים יותר מתעניינים בוודג' בפנים, מאשר בנופים. ולמישל יש וודג' מאוד מאוד מוצלח. מישל הוודג' צלח לי ברמות קשות. נגיד מישל זוכה. מה זה מרגיש? איך זה מרגיש לך בתורים? מישל תהיה מאושרת. אני, אותי זה פחות מעניין, כן זוכה, לא זוכה, זה לא חיים במוות, אבל היא שמחה. ומה מעניין את ניקול? הקריירה העתידית שלה. בואו נגיד שיש מצב גדול שאו-טו-טו תשמעו גם אותה מתלוננת על זה שגלגלץ מתעלמים ממנה. מוציאה תקליט בעזרת השם, או ש... רגע, האלבום כבר מוקלט כולו? כמעט, כמעט. כמה שירים? 16. מה ז'אנר, קונספט? מה אני יכולה לשיר לך? שיר ארץ ישראל. ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל פורחת? לא. פופ. בין השברים, החיים.